מה אתה נסחף? מתמטי, רומטי, פנאטי, נעתי תשאר על הצד הנכון שלי ואני גם סימפטי קלעתי, חיפשתי, מצאתי, נתנו לי, נתתי שירים ששרתי, כתבתי, כסף עשיתי, מכרתי לאף אחד אני לא הקשבתי בן אדם תבוא נגדי, קבל ביטה, קראתי לא סתם קראו לי פסיכופתי אצלי המילים יוצאות מהפה כמו נשק אוטומטי אתן לך מילים ומשפטים שמתחברים לך רוזימים שמזיזים את הפנים שלך צד שמאל וגם ימין שלך בן אדם תבוא נגדי, אתה מתחיל את המלחמה ועיקרה כן, למוזיקה הזאת תמיד לי יש לה אהבה אני חי אותה עם שתי נשמות, אחד שלי והשנייה שלה שתי נשמות, אחד שלי והשנייה שלה שתי נשמות, אחד שלי והשנייה שלה לא, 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 לא כדאי לבוא אחריי לא תבין את הסטייל לא, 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 לא כדאי לבוא אחריי לא תבין את הסטייל אמרוס, תביא את הדינרוס חם כמו פואגו, יולה ראפ, אני פג'רו אונו, דוס, טרס, דוס, אונו בוס 360 נכנסת, מתחרים לי לא עושה איזה שוס אתה מקשיב ומעתיק משתי נגד הרוח וחושב שאתה מבריק כל מילה צפויה כמו קפה, אני קורא אותך אתה חנייה בתל אביב, לא רואה אותך לא שונא אותך, תבין זה פשוט אתה עוד ראפר בלי, חסר הזדהות בלי אלימות סך הכל מציאות אתה זרע שלא נבלע, נולדת בטעות רחמנות אין, אני לא מרחם אתה שחקן, נעים מאוד, אני מאמן ואם אתה חשבי היה נראה כמו הפרצוף שלכם מזמן הייתי מתפתח לחרבן לא, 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 לא כדאי לבוא אחריי לא תבין את הסטייל לא, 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 לא כדאי לבוא אחריי לא תבין את הסטייל זה לא כדאי אחי לא סתם קראו לו גיא כישרון אני נולדתי, תפסיק להיות קנאי בשבילך אני מהיר מדי לא סתם קראו לו שי כי עם ישראל חי ואני שר בשבילך המיקרופון אצלי ביד בינתיים כולם על הזין שירים כל כך חמים אני מקליט עם הכבאי תנו לו 2 דקות אתן לכם את 10 המכות לא תדע מאיפה אני באתי אני פסיכופתי כלום קל בלהבות כי למה כל מילה היא אש הקום מקצב גולש על ביטי מתלבש כובש איפה החובש חצי הבית ואתה בחוץ אלרגי אל הסטייל שלך מנתק אותך מנטלי כי בא לי ולא נראה לי שבא לי מישהו פה מסוגל עלינו בינינו יש את האהבה כישרון תת-מדע יתרון המטרה כחול לבן על המפה לא, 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 לא כדאי